התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי וערן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט. בוקר טוב, אנחנו פה בתוכנית ספורט, התבוננות יומית ברוח ספורטיבית. ערן איתן, מנכ"ל עמותת ערכים בספורט, ואני לימור מזרחי. מה שתומך לימור מזרחי? וואו, אני עם אנרגיות היום, מה איתך? אני בסדר, מה מצפה לנו היום בתוכנית? בואי תרענני את כוחנו. אז אנחנו היום נדבר על מעמד השחקן והשחקנית הישראלית בכדורסל. אנחנו נראיין את מנכ"ל ארגון השחקנים והשחקניות, עודד שעשוע, שספר לנו עם כניסתו לתפקיד החדש, מה הדברים שהוא שם לנגד עיניו, מה החזון ואיך הוא עושה מהפכה, בעיקר בכדורסל האנשים, ומחזיר אותה לבמה המרכזית. שזה מעניין, בעצם אנחנו ניגע במעמד השחקן הישראלי, מה מאפיין אותו, קצת על האתגרים שניצבים בפני השחקן הישראלי בתקופה הזאת, בין אם זה השחקנים המקצוענים, ובין אם זה שחקנים קצת יותר צעירים, ונשמע מה בעצם הארגון הזה, שנקרא ארגון שחקני הכדורסל בישראל, עושה בימים אלו. מעולה, בנוסף כמובן, אנחנו נדבר על האקטואליה, ומפה אני ככה קופצת אליך, מה תפס אותך השבוע, אירן? אז יש לי הזכייה, בואי נתחיל בזכייה של ברוך שמואלוב, שמאילוב. שמאילוב, שזכה במדליית כסף בגמר בדוחה, צריך להגיד את זה בדוחה, זה לא מובן מאליו, הג'ודוקה הישראלי עד 66 קילוגרם, חתם באמת יום תחרויות שבו הוא הדיח את אלוף אירופה, בהפסד בקרב על הזהב, אבל הביא הישג משמעותי לקראת טוקיו. כן, אנחנו יודעים שיש התמודדות מאוד מאוד צמודה בינו לבין טל פליקר, שהם שניהם על אותה קטגוריה, על אותו משקל, והתחרות הזאת היא נותנת המון המון נקודות קרדיט לברוך שמיאלוב לקראת המשחקים האולימפיים בטוקיו, והולך ומסתמן שהוא זה שייצג אותנו בהמשך, ואמרת דוחה, אמרת קורונה, יש פה שני אלמנטים, גם לקיים תחרות באמת בינלאומית בתקופה כזאת, וגם לראשונה נבחרת הג'ודו נוסעת לדוחה באמת בראש מורה מה שנקרא, בכתפיים זקופות, ולא צריכים להכביס סמלים ודגלים, וזו עוד נקודת ציון דרך בספורט. באמת שזה מרענן, זה מרענן, ואנחנו שומעים גם על המאבק שיכול לקרות בין הג'ודוקה הישראלי, סגי מוקי, ומולי האיראני, שגם על זה אנחנו עוד נמצא את הדרך, דיברנו עם סגי מוקי בעבר, אבל זה בהחלט, יש לזה משמעות הרבה מעבר לספורט. אנחנו יודעים שהשבוע, למעשה גם מועדוני ליגת העל בכדורגל הגישו דוחות של קהילה בהקשר של האחריות החברתית שלהם, ויש לנו דוגמה גם ממועדון מכבי תל אביב, שלמעשה מסייע לעסקים קטנים. מה הם עשו? בואי ישתפו אותנו. כן, אנחנו מדברים המון על הצורך והמחויבות של מועדונים, מעבר לחינוך להישגים ותחרותיות, חינוך לערכים, ובטח אתה יודע את זה יותר טוב ממני, כמנכ"ל עמותת ערכים בספורט, ובאמת מאוד מאוד כיף לקרוא אחת לכמה זמן על מועדון שלוקח אחריות ותורם לקהילה מתוך המקום החזק שלו והעוצמתי שלו, ובאמת מכבי תל אביב כדורסל החליטו לסייע לבעלי עסקים קטנים שניזוקו מתקופת הקורונה, ובהיבט של פרסום, של חיבור למפורסמים, שיווק, מי שצריך גם תרומות כספיות, וזה באמת יוזמה מאוד מאוד מבורכת וחשובה, וכל הזמן חשוב שנראה יותר ויותר מועדונים שלוקחים אחריות בהיבט הזה. אנחנו עוברים מפה לטלנט הבלתי מעורר שלנו, עודד קטש, שממשיך לשבור תקרות זכוכית, ובעצם מונה, או יהיה מונה, למאמן פנאתינייקוס הגדולה מיוון, מועדון שבמסגרתו הוא לקח גם את אליפות אירופה המפורסמת, עם אותה שלשה שתרמה לכל אוהדי הספורט בישראל, ואוהדי מכבי תל אביב בפרט, אולי פחות לאוהדי הפועל ירושלים, אבל משהו שבאמת נכנס ללב שלנו,
ועודד ימשיך או לא ימשיך לאמן את נבחרת ישראל? אז הסיפור מבחינתי זה לא עודד קטש, הסיפור מבחינתי זה הפועל ירושלים. אני חושבת שמגיע להם שפו גדול, מועדון שלקח את עודד לתהליך ארוך טווח, ונתן לו את השקט ואת הזמן ואת הכלים לבנות משהו משמעותי בהפועל ירושלים לאורך שנתיים שלוש, ובא עודד ומקבל הצעה מאוד מאוד קוסמת, בזמן שהוא בנה את הקבוצה בדמותו ובצילו, ובאמצע תהליך כזה, הפועל ירושלים מוצאים לנכון לשחרר אותו, ולא לעצור בדרכו, ובאמת זה ראוי מאוד מאוד להערכה, זה לא מובן מאליו, ולשאלתך, עודד קטש ימשיך לאמן את נבחרת ישראל, ופה זה נקודה לזכותו, שעמד על כך מול המסע ומתן מול ראשי פנתינייקוס, על החשיבות שלו להמשיך את התהליך מול נבחרת ישראל שהוא התחיל. ובאמת התהליך שאנחנו רואים אותו עם הסגל החדש של נבחרת ישראל, שכולל בתוכו ממש חבר'ה צעירים, שהם גם נפלטי נבחרת העתודה המוצלחת, שבאים ויצעידו את הכדורסל הישראלי באמת שנים קדימה, ומפה אנחנו נעבור לאיזה מילה על הכדורגל, סיפור הידוע, עומר אצילי חוזר לישראל ומשחק, איפה הוא הולך לשחק? כן, הוא חתם במכבי חיפה, ואנחנו יודעים שיש איזושהי עננה מאחורי השם עומר אצילי, אני חושבת, אני מקווה, בוא נגיד ככה, שמכבי חיפה ידעו למנף או לנווט את החזרה שלו לתרומה לקהילה עם איזה שהם עבודות כלשהם, שגם ינקו איפשהו את הרושם הלא טוב שעומר אצילי השאיר, לא ככדורגלן, אלא בעקבות אותו מקרה שהוא ומיכה, דור מיכה, היו מעורבים אל מול התנהלות לא ראויה, ההתנהלות האתית והמוסרית בתור שחקן, שזה נושא, איך אומרים, שמדברים על שחקנים והספורטאים, הנושא של דמות השחקן, כמו דמות המאמן, היא מרכיב מאוד מאוד חשוב בהצלחה של ספורטאי, של ספורט, של תרבות ספורט, ואנחנו רואים, ניקח דוגמה את רונלדו, או אפילו את ערן זהבי, אז רונלדו לאחרונה באמת הפך לשחקן היחיד שכבש לפחות 15 שערים ב-15 עונות האחרונות, בחמש הליגות הבחירות, איזה נתון מטורף. אין לזה אח ורע, הוא באמת, אני חושבת, אחד בדור, כמו שאומרים, אתה יודע, תמיד מדברים מסי, רונלדו, כל אחד מהמקום שלו שובר תקרות זכוכית, ורונלדו אחד כזה שלא סווה, גם בגיל 35, ממש לפני כמה ימים חגג יום הולדת 35. היית ביום הולדת? הוא הזמין אותך? האמת שכן, אבל לא יכולתי ללכת, אז ויתרתי הפעם, אבל כן, זה כיף לראות ספורטאי שבאמת כל הזמן רעב להצלחה, גם בגילו המופלג, מה שנקרא. כן, ויש לנו גם את רן זהבי, שמשחק השנה באיינדובן, כמו שאנחנו יודעים, עשה קצת היסטוריה ביממה האחרונה, כשבעצם הוא הפקיע את השער ה-5,000 של המועדון, דבר מדהים. כן, האמת שהסיפור עם ערן זהבי זה היכולת שלו להופיע במאני טיים כל פעם מחדש, אחרי שכבר היו ביקורות והכפשות, ואי סביעות רצון, גם האוהדים, גם הקבוצה, ידע להביא את עצמו ולהעלות חזרה את המעמד שלו למקומות שהוא יודע להיות בהם. וזו הגדולה של ערן זהבי, יחד עם זה, זה בא עם השאר 5,000, אז זה בכלל מתחבר מצוין, על אף שהם לא ניצחו את המשחק, הוא ברמה האישית עשה גם היסטוריה אישית וגם העלה את המעמד שלו בקבוצה. ושאנחנו מדברים על מעמד של שחקן שחקן ישראלי או שחקן בכלל, אנחנו שמחים לצרף את עודד שעשוע, מה שלומך? בסדר גמור, מה העניינים? בסדר גמור, אז למי שלא יודע, עודד, שחקן עבר הרבה שנים בכדורסל הישראלי, 20 שנה, נכון עודד? שכיום נכנס לתפקיד חדש, די חדש, כמנכ"ל ארגון השחקניות והשחקנים
בכדורסל הישראלי. איך, איך אתה מרגיש עם הפרישה? תקח אותנו רגע לרגעים האלה. טוב, אז רגע של פרישה הוא לא רגע כזה אחד, זה איזשהו תהליך שקורה כמה זמן. לי זה כנראה היה בראש הרבה מאוד זמן, אבל קצת הדחקתי את זה ונתתי כל מיני תירוצים למה להמשיך יהיה לי נכון. ובעיקרון מה שקרה זה שבסגר הראשון פשוט ראיתי שאני לא מתגעגע, שלא, אין לי את הרצון הזה ללכת לזרוק, והכדור בכלל, כאילו ספורט נשארתי והמשכתי לעשות, אבל הכדור לא הרגשתי את הצורך שאני מכיר את עצמי, שאני... הכדור לא דיבר אליך יותר. לא, הפסיק לדבר אליי, כזה אמר לי תנוח, וזהו, ואז כזה... אני חושב שהקול הפנימי שלי יצא, והיה גם כל התקופה הזאת גורמת לנו לשמוע את עצמנו יותר. אז, זהו, אז, בסגר הראשון כזה הבנתי שאני, כבר לא יכול לשקר לעצמי, ואז שחררתי את זה ממקום ממש ממש טוב ונכון ושלם. האמת שזה... קצת מפתיע, או לא מפתיע, אבל דווקא בימים של חוסר ודאות, שהקורונה ככה הביאה אותנו אליה, לבוא ולהגיד, אני לא שם יותר, זה בא ממקום של המון המון אומץ וכוח, ככה אני רואה את זה לפחות, כי הכדורסל, למי שמשחק לאורך הרבה מאוד שנים כמוך, נבחרות וקבוצות מובילות, זה עוגן לחיים, ופתאום כשאנחנו אומרים אוקיי, גם ככה החלטה היא מאוד מאוד קשה, לא רק לך, לא מעט ספורטאים דוחים את הקץ, עד שמרגישים שהקול הפנימי אומר להם שזה לא זה, אבל בתקופה מאוד מאוד מורכבת לבוא ולהגיד, אני עוזב את זה עכשיו, זה יפה, יפה. האמת, את לא יודעת כמה את צודקת, באמת, כאילו קלט פה בנקודה שאני מרגיש גאווה גדולה לעצמי, כי באיזשהו מקום בחרתי באהבה ולא בפחד, ואני כאילו באמת זה היה רגע ותקופה מאוד מאוד קשה לקבל את ההחלטה הזאת, ויכולתי באמת להמשיך וקיבלתי הצעות ו... הכל כזה היה, הכל המפוחד שלי אמר לי ללכת באמת למקומות האלה, אבל באמת החלטתי שאני בוחר באהבה ואני סומך על עצמי ואני נותן פותח לעצמי אופציות חדשות, וזה באמת מוביל אותנו לשלב הבא, שבאמת נפתחה לי האופציה הזאת לבוא ובאמת להיות בארגון השחקניות והשחקנים, להיות חלק מהארגון הזה. ולהיות חלק מוביל בו, ואני חושב שזה לא היה מגיע אם הייתי באמת בוחר להמשיך לשחק. אתה באמת, אפשר להגיד שבאמת עברת מסע מאוד מעניין, עודד, זאת אומרת, היית גם בקבוצות גדולות, היית גם בקבוצות פחות טובות שלא תמיד הצליחו, זכית בתגלית העונה, חלק מהאנשים יגידו שאתה מסוג השחקנים שלא תמיד ידעו שהם יהיו הכוכב הבא או השחקן המוביל בקבוצות, והרבה באמצעות אותו אומץ שדיברתם עכשיו, והרבה עבודה קשה ואמונה, האם אתה חושב שזה מאפיין את השחקן הישראלי? מה שאתה מביא למגרש, מה שהבאת למגרש, זה מאפיין את השחקן הישראלי שהיית רוצה לראות? תראה, אני חושב שיש איזה שיפט מאוד גדול בהגדרה של השחקן הישראלי, ממה שהיה הפעם, כי באמת פעם זה באמת היה... ה-hard workers, וכאילו זה מה שרצו לראות באמת מהשחקן הישראלי. היום אני חושב שהשחקנים הישראלים מגיעים עם כישרון גדול, וגם עם חלומות גדולים. והם באיזשהו מקום שוברים את כל הקירות האלה ששמו על ההגדרה של השחקן הישראלי והשחקנית הישראלית. ואני חושב שדווקא הם מביאים משהו יותר יפה, יותר אמיץ. אני יכול להגיד על עצמי,
לא, אני לא יכול להגיד שרוב הקריירה שלי הייתי באמת, הבאתי את האומץ הזה שהיו לי לרגעים, לרגעים מסוימים בקריירה, וזה אחד הדברים, הקשיים הכי גדולים שעברתי בקריירה שלי, שבאמת לא שמתי את עצמי עד הסוף שם, ואני חושב שהיום השחקן הישראלי מביא הרבה, ואנחנו גם רואים תוצאות של דברים שהנבחרות הישראליות הצעירות והשחקנים הישראלים, אנחנו רואים באמת עד כמה הם מרשים לעצום לחלום גבוה יותר וללכת ולהגשים את החלומות שלהם. וכן, אני חושב שדווקא השחקנים הישראלים עכשיו יותר כיף לראות אותם. שוב, אני מאוד גאה בקריירה שעשיתי, ואני חושב שבנקודות מסוימות יכולתי להיות הרבה יותר אמיץ, יכולתי לשים את עצמי יותר שם, להיות חשוף יותר לכישלונות ולהפסדים, ודי שמרתי על עצמי מוגן. אז אנחנו לא נדבר על ההיסטוריה, אנחנו נדבר על העתיד. כן. בעתיד זה התפקיד שבאמת מאוד יוקרתי מצד אחד, אבל מצד שני גם מאוד מאוד מחייב, בטח ובטח באמת בתקופה המוטרפת הזאת שאנחנו נמצאים בה היום. מה הדבר הראשון כמנכ״ל ארגון השחקנים שחקניות ששמת לנגד עיניך בכניסתך לתפקיד? אז קודם כל זה בהגדרה של הארגון. הדבר הראשון שעשינו זה הכנסנו את השחקניות לתוך הארגון, שזה גם מבחינת המיתוג שלו, איך שקוראים היום בארגון הזה, וגם בכל הזה הכנסנו 4 שחקניות לתוך ההנהלה, והם חלק מאוד גדול בכל העשייה שאנחנו עושים היום. אז זה היה השלב הראשון. עכשיו, ברמת התקופה, היינו צריכים גם כמובן לבוא ולעשות את כל ההתאמות לתקופה הזאת, והדבר העיקרי שהיה ממש לנגד עינינו, זה היה הליגות, דווקא הליגה הלאומית נשים, וליגה ארצית גברים. שבהגדרה שלהם, באיגוד, הם נחשבות לליגות לא מקצועניות. עכשיו, כל הדיבור עם משרד הספורט ומשרד הבריאות, בהתחלה חולק לליגות מקצועניות וליגות לא מקצועניות, ואז היה גורם לליגה ארצית וליגה לאומית נשים, עד היום לא להיות בפעילות. והמלחמה הכי גדולה שעשינו בהתחלה, זה קודם כל לשנות את ההגדרה, להכניס פה באמת הגדרה אחרת, משרד הספורט, בגלל ש... האם זה לא תפקיד אבל של איגוד, שצריך לבוא ולדאוג לזה? למה בעיניך זה תפקיד של ארגון השחקנים, שחקניות? אז אני אגיד לך מה, אני מהר מאוד הבנתי שאני לא מתכוון להיכנס למי יעשה מה, אלא פשוט לשים לעצמנו מטרות וללכת עם המטרות האלה, לנסות לדחוף כל דבר שאפשר בשביל להשיג את זה, ולא היה באמת זמן לבוא עכשיו ולהתעסק עם האיגוד או זה, אנחנו יצרנו קשר מאוד טוב עם משרד הספורט, ומשם התחלנו להזיז את העניינים האלה. אז באמת, בוא ניקח את זה רגע צעד קדימה, ולא רק ככה כאן ועכשיו, איך אתה רואה בעיניים שלך את הדרך לעלות באמת את מעמד השחקן ומעמד השחקנית בליגה הזו? לימים כתיקונם, עוד פעם, אנחנו לא מתייחסים על תקופת קורונה, אלא כשהליגה תחזור ותשוחק, ואנחנו מריחים את זה, שזה ממש שם ככה מאחורי הפינה, מה שנקרא. כן. אז יש פה בעצם שני דברים שאנחנו שמנו לנגד עינינו. קודם כל, אנחנו רוצים שהארגון הזה יהיה ארגון שדואג באמת לשחקנים ולשחקניות האלה לאורך תקופת הקריירה שלהם. זה אומר שאנחנו רוצים לתת להם מעטפת של כל הדברים באמת שגם אנחנו, ההנהלה בנויה משחקני עבר, גם שחקנים צעירים, גם שחקניות, אנחנו חווינו את כל הקריירה הזאת של ספורטאי, ויש הרבה מאוד נקודות שהארגון צריך להיות שם, בשביל לעזור להם להוציא את המקסימום. אם זה לאפשר להם גישה למאמנים מקצועיים, שזה גם מאמנים מנטליים, גם תזונה, גם גופני, כל המעטפת של השחקן המקצועי, אנחנו נאפשר להם להגיע אליהם, וניתן להם אפשרות גם לחוות את זה. אם זה אולמות שהם יוכלו להתאמן בתקופת הקיץ וחדרי כושר, אם זה כל העניין הפיננסי והליווי הפנסיוני, וכל המקומות האלה שאנחנו
יש וקום ענק בכל הדבר הזה, וכמובן פציעות וכל וליווי משפטי וכל הדברים האלה. זה מצד אחד. מצד שני, ופה אנחנו נכנסים למקום הזה שבאמת איך הארגון הופך להיות גם איזשהו מקום שמקבל החלטות בתוך העולם שמקבלי ההחלטות היום, ושם אנחנו מנסים להכניס את הארגון חזק מאוד, שאנחנו נהיה באמת איזשהו גורם שצריכים להתייחס אליו, כי אנחנו באמת הגורם המקצועי האמיתי שיש בכל מקבלי ההחלטות. הרי בסוף מקבלי ההחלטות בענף הזה, הרוב זה עולם של עסקנות, ואנחנו צריכים להכניס פה את העניין המקצועי לתוך כל החלטה שמתקבלת על הענף. אני ככה, מעניין אותי מתוך הדברים שאתה אומר, באמת שיש כל מיני שירותים למעשה שהארגון נותן היום, כמו מעטפת מקצועית שדיברת, איזה עוד דברים אתה מרגיש שהשחקן הישראלי, שחקנית הישראלית היום צריכה מעבר למעטפת המקצועית והסיוע הפנסיוני, איפה תכלס הדברים שאם עושים בהם שינוי מבחינתך, המקום של הספורט הישראלי, השחקן הישראלי נמצא במקום טוב יותר? תראה, אני חושב שהמקום שמאפשר לשחקניות ולשחקנים להיות ממוקדים ומחויבים למשחק, וזה אומר המון המון דברים, אנחנו לא יכולים להיכנס לתוך כל העניין, אבל בסוף, בשביל זה בנינו את המעטפת הזאת, אבל שאנחנו מאפשרים להם ראש שקט לבוא ולהיות מחויבים למשחק ולעשות כל מה שצריך בשביל להגשים את החלום שלהם, אנחנו בסוף עוזרים להם להגשים את החלום שלהם, אז פה בעצם יכולה להיות התפתחות, פה הם יכולים לבוא וללמוד, פה הם יכולים לבוא ולעבוד ולהתאמן ולעשות מה שהם צריכים לעשות, אז אנחנו מאמינים שתהיה התפתחות וגדילה של כל הדור הזה וכל הענף שלנו. כמה מהספורטאים הם באמת בוגרים, וכמה אתם מקבלים פניות גם משחקנים שהם יותר צעירים, או שהמיקוד הוא רק בשחקנים בוגרים? אז יפה, אז בדיוק הובלת אותי לדבר הבא שאנחנו באמת חושבים עליו ורוצים לבנות אותו. אז כרגע באמת הארגון הוא מייצג שחקנים בוגרים, אבל אנחנו עכשיו גם ברמת אתם יודעים, יש משפט כזה שאומר, אם הגעת למעלה, תוריד את המעלית למטה. ואני מאוד מאמין במשפט הזה, שאנחנו רוצים שהשחקנים הגדולים, המצליחים, אלה שכבר עשו קריירה מדהימה בזה, שיהיה להם את האפשרות להוריד את המעלית ולהתחיל להעביר את המסר שלהם ואת הכלים שהם צברו לדור הצעיר. וזה יהיה אחד השילובים והחיבורים שאנחנו נעשה עם השחקנים הצעירים יותר, שהם לא נחשבים היום בוגרים, הם עוד לא בבני 18, אבל אנחנו נשלב שם את המידע ואת כל המסר. בסוף הם מודלים לחיקוי, זאת אומרת, אתם, כל שחקן שבעצם הגיע לקריירה הזאת, הוא מהווה איזשהו דמות עבור אותם ילדים צעירים שחולמים להגיע לשם, וכל מסר שמגיע מאותו שחקן הוא פי כמה וכמה יותר משמעותי, ובהחלט זה נראה לי כיוון מדהים. כן, וזה המודלים האמיתיים, אני חייבים לזכור, כאילו, השחקן הישראלי, זה המודל האמיתי לשחקני מחלקות הנוער, זה לא הזרים, וזה גם, זה לא ה-NBA, פה זה אלה שהם רואים שזה אפשרי, הם נמצאים שם, הם הגיעו מאותו מקום, זה המודלים האמיתיים ששחקנים הולכים אחרי. מי המודל שלך היה או היום? שלי היה אדי גורדון. אדי גורדון? ולימור מזרחי. לא צוחק. אם דיברת על לימור מזרחי, שיש לה זיקה קלה לכדורסל נשים, ואנחנו יודעים שהכדורסל נשים לצערי הרב, לצערנו, לא נמצא היום בשנים האחרונות במקום שהוא צריך להיות בו, מעמד השחקנית לא קשור אליכם, אלא בכלל, הליגה וכל הליגה עצמה, שאין לה שום מודעות וחשיפה, איך אתם באמת שמים איזשהו זרקור מיוחד על המקום הזה, ומחזירים את הליגת נשים למקום הטבעי שהיא צריכה להיות בו? כן, תראי, אני אגיד לך מה, באמת ברגע שהכנסנו את השחקניות לתוך הארגון, והתחלנו לשמוע באמת את הקושי שלהם, קודם כל אמרנו שזה בכלל לא,
זה התמודדות שונה לגמרי. כי באמת, כמו שאת אומרת, הכדורסל נשים נמצא במקום שהוא צריך דחיפה מאוד מאוד חזקה, וזה באמת הדברים שהבנו ישר. אני אגיד לך מה, ברמת העשייה של מה שאנחנו רוצים לעשות פה, זה פשוט להיות באמת, כמו שאמרתי בהתחלה, חלק ממקבלי ההחלטות. אנחנו צריכים לדעת שהכסף שנכנס לתוך הכדורסל נשים, ילך למקומות הנכונים, והיה לנו שיחות עם, עם מילה ממנהלת ליגת הנשים, ואנחנו בקשר טוב, ואנחנו, ותוך כדי אנחנו באמת נהיה איזה, וגם עם האיגוד. האיגוד גם עכשיו יצרנו קשר טוב מאוד, אורנית שוורץ שמה נכנסה, ויש בינינו קשר טוב, אנחנו חושבים ורוצים, הכי חשוב פה זה באמת להיות חלק ממקבלי ההחלטות, כי אז כסף, אז אנחנו יודעים שהכסף ילך למקומות הנכונים. אנחנו ככה לקראת סיום, וככה הקורונה, איך אומרים, מעדדת על הספורט הישראלי ומרחפת היטב. מה אתם מרגישים מהשחקנים והשחקניות בתקופה הזאת, לאור זה שעכשיו הסגר באמת עצר שוב את המשחקים? איזה פניות, איזה סוג של פניות אתם מקבלים בתקופה הזאת, בשונה מתקופות אחרות? טוב, אז קודם כל, היה עוד הישג מאוד משמעותי בסגר הזה, שאפשר לשלושת הליגות להמשיך להתאמן, שזה זה לא, זה באמת היה במלחמות, כי הם בהתחלה רצו רק את הליגות הראשונות, וזה סוג של חצי נחמה, כי הם עכשיו אחרי זה הם יוכלו לחזור, וישר אחרי זה למשחקים, אז אנחנו עוד בסדר בעניין הזה, ולא יצאו לחלטים וכל זה, זה עוד מצב מאוד סביר. הפניות שאנחנו מקבלים כרגע זה רק במצב של קבוצה שרוצה להוציא את השחקניות או השחקנים לחלט, אחרי שקיבלו אישור להתאמן, שהיינו צריכים גם לבוא ולשים את דעתנו בעניין הזה, כי זה אסור, וזה הפרת חוזה. מעבר לזה, יש עוד מצב של שקט כרגע, בגלל שיש אימונים, אז אנחנו ממשיכים בעשייה ולא בכיבוי שריפות. אז אנחנו רוצים להודות לך, עודד שעשוע, מנכ"ל ארגון השחקנים, לשעבר שחקן בכיר בליגת העל ובליגות השונות. הרבה הרבה בהצלחה בתפקיד החדש, ואנחנו לעזרתך במה שאפשר. תודה רבה, תודה. בהצלחה. ביי ביי. אז לימור, אנחנו מפה עוברים לפינה שלנו ספורט נשים. כן, אז דיברנו על כדורסל נשים, ויש לנו את אליצור רמלה, שבאמת שולטת ומובילה את הליגה ביד רמה, ללא הפסד, והיא ככה בעיצומן של ההכנות לקראת ליגת היורו קאפ, ולצורך כך היא החתימה שחקנית כוכבת WNBA, דואנה בונר, כוכבת קונטיקט סאן, שבאמת תצטרף בימים הקרובים לליצור עמלה ותחזק אותה בטורניר שהתקיים באנקרה. באיזה היקף של כוכבות אנחנו מדברים? כוכבת, מה זה אומר כוכבת בקנה מידה הזה? גם לקחה אליפות ב-WNBA, גם עם המכללה שלה, שחקנית שנבחרה מקום חמישי בדראפט, אחת השחקניות המובילות היום בארצות הברית, בליגה הטובה בעולם, ודיברנו על זה ככה, אני חושבת בתוכנית הקודמת עם אלי רבי, שבאמת לארץ בכדורסל נשים מגיעות פה שחקניות מהשורה הראשונה להבדיל מכדורסל הגברים, זה לא נותן עדיין את הביטוי לכישרון שמגיע לפה, אבל זה התפקיד של עודד שעשוע, באמת להעלות חזרה את רמת כדורסל והמעמד של כדורסל הנשים בארץ. אז אנחנו יש לנו ככה עוד אייטם אחד של ספורט נשים לפני סיום, וזה כן, באמת... אני רוצה לדבר על אורי מזרחי, שחקנית נבחרת ישראל בכדור שער. כדור מה, שער זה, כדור, זה... מה זה כדור שער? כדור שער זה משחק שהבנות עם כיסוי עיניים, יש צליל לכדור הזה, פעמון בתוך הכדור,
ועל סמך הצליל של הכדור, הן יודעות איפה הוא נמצא, וזה קבוצה נגד קבוצה, שצריכה לגלגל את הכדור מצד לצד, ולהפקיע גול. אורי מזרחי הייתה שחקנית סגל נבחרת ישראל, בכדור שער, שהתכננה לקראת המשחקים האולימפיים בריו שהיו, ובאמת באחת הבדיקות השגרתיות שעשו, פתאום יש קריטריונים, ואמרו שהיא לא עומדת בקריטריון מבחינת הליקוי ראייה שלה, ופשוט הדיחו אותה מהנבחרת, והיא נאלצה לחכות במשך 4 שנים לאישור חדש. זאת, רגע, אני רוצה רגע להבין, זה אומר שבגלל שהיא רואה יותר טוב ממה שהיא ציפתה, היא לא יכולה להתחרות? זה מה שהשופטים אמרו. זה מה שהשופטים אמרו. הגדירו את זה, אין לה לקות ראייה גבוהה מספיק כדי להתחרות בכדור שער. רגע לפני שהם מתמודדים במשחקים האולימפיים, הפאראלימפיים, כמובן, ולשמחתה הרב, באמת בימים האחרונים היא עברה בדיקה נוספת, והיא קיבלה תעודת הכשר, מה שנקרא, וכרטיס כניסה לנבחרת חזרה, ואני בטוחה שהיא מאוד מאוד מאושרת על כך, כי 4 שנים להתמודד בצורה הזאת זה לא פשוט. אז אנחנו לקראת סיום, לסכמי לנו ככה את התוכנית, לימור. אני חושבת שדיברנו על התחדשות, שנה חדשה, תקופה חדשה, דברים חדשים, אז באמת יש איזושהי אווירה של, של תהליכים שהולכים ומתעצמים ונרקמים, גם ברמה של הקורונה וכל החיסונים שאנחנו מרגישים שככה יותר ויותר אנשים מתחסנים ואנחנו ככה רואים את הסוף איפשהו בקצה המנהרה, וגם כששוחחנו עם עודד שעשוע שנכנס לתפקיד עם המון המון אמונה שיכול לעשות משהו חדש, להוביל לדרך חדשה. אז אנחנו מסיימים תוכנית התבוננות יומית ברוח ספורטיבית, תוכנית שבועית, רדיו מהות החיים. למי שלא התחבר, אז זה הזמן להתחבר. המשך שבוע טוב. שבוע טוב. התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי וערן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט.